שלום לכולם, בואו נלמד לנגן את השיר הדרכים הידועות, שיר מדהים של שלום חנוך מתוך אלבום מדהים שנקרא חתונה הלבנה. אם אתם לא מכירים, אתם פשוט חייבים להכיר. יש לשיר גם סולו גיטרה מטורף שמנגן הגיטריסט הישראלי, אחד מהגדולים, נקרא גיל דור. רק לפני שנתחיל, אמרו לי להזכיר לכם ללחוץ על הכפתור האדום, מרשם כמנוי, תלחצו סאבסקרייב, תעזרו לערוץ לקבל יותר חשיפה, להגיע לכמה שיותר קהל, כי מה שחשוב בסופו של דבר זו המוזיקה ושהיא תגיע לכמה שיותר אוזניים, אז גם תמליצו לחברים על הערוץ. אז השיר מתחיל עם אקורד סול דיאז מינור, שיש לי עליו בעצם שלושה רבעים, זה יישמע ככה. ואז כשאני מגיע לרבע האחרון של התיבה הראשונה, יש לי את אקורד פא דיאז מז'ור, אבל זה בעצם פא דיאז 6, כי אני מנגן עליו את הצילים דו דיאז, רה דיאז ופא דיאז. אז זה יישמע ככה. בעצם יש לי שני רבעים על אקורד עם מז'ור שהולכים לאקורד דו דיאז מינור ואקורד רה דיאז מינור. אז התיבה הזו היא שני רבעים על אקורד E, ואז רבע דו דיאז מינור, רבע רה דיאז מינור, כשעליהם אני מנגן את הפירוק הבא, פירוק מאוד יפה ומאוד פשוט של אקורד מינור 7, זה נשמע ככה. אז שימו לב לסיבוב הראשון של הבית. אנחנו בעצם עכשיו הגענו לסיבוב השני של הבית, אז מתחיל אותו דבר באמת, שלושה רבעים על סול דיאז מינור, רבע אחד על פא דיאז מז'ור, שני רבעים על אי מז'ור, ואז יש לי רבע אחד על דו דיאז מינור ורבע אחד על רה דיאז מינור, אבל הפירוק שלהם שונה. הפעם אנחנו לא מפרקים כשאנחנו מתחילים מהבס מהשורש, אלא אנחנו מפרקים את דו דיאז מינור רגיל, וברה דיאז מינור אנחנו בעצם הולכים הפוך ומסיימים על הצליל מי, הצליל אי, שנמצא במיתר החמישי בסריק השביעי. זה הפירוק. אז אני מנגן את שני הסיבובים של הבית. סיבובים. הסיבוב השלישי שוב פעם אותו דבר, מתחילים שלושה רבעים על סול דיאז מינור, רבע אחרון על F דיאז, שני רבעים על E, ואז במקום ללכת לדו דיאז מינור הולכים לאקורד דו דיאז מז'ור. יש לנו סוג של הפתעה שם. עכשיו שימו לב איך אני מנגן את הדו דיאז מז'ור שלי בצורה כמו של אקורד C. זאת אומרת, אם זה אקורד C, אז אני בעצם עולה חצי טון למעלה ומנגן את אקורד דו דיאז מז'ור. אז אני מנגן את שלושת הסיבובים של הבית. זהו בעצם, זה הבית. עכשיו, אחרי שחוזרים לבית שני, בסוף הבית השני יש קטע שהוא שר אין חשש פותח דף חדש. אז בעצם האין חשש הזה הראשון הולך ככה, E שהולך לדו דיאז מינור שהולך ל-F דיאז מז'ור, ואז יש לנו E רבע אחד, כשהרבע השני בעצם יש לי הפסקה של 16, ואז שמינית מנוקדת שבה אני מנגן את האקורד רה דיאז מינור. אז זה יישמע ככה. תזכרו, טה, טה, זה הפסקה של השמינית, טה, זה השמינית המנוקדת.
סליחה, הפסקה של 6-20. אז זה הולך ככה. ואז אנחנו חוזרים שוב לעוד בית, כשאחריה דו דיאז מז'ור שיש לנו בסוף של הבית, יש לנו אין חשש אחר, כי הפעם הוא מנגן E, שהולך לדו דיאז מינור, שהולך לרה דיאז מינור, שהולך לרבע אחד על E, ורבע אחד על רה דיאז מינור. אז אין חשש השני יישמע ככה. ואז יש לנו מעבר, המעבר הוא עם אקורד סול דיאז מינור שהולך ללה דיאז בעצם, כשהאקורד שאמור להתנגן ברקע זה פה דיאז על בס לה דיאז, אז מי שרוצה יכול לנגן או לנגן את האקורדים, זה אקורד פה דיאז מז'ור על בס לה דיאז. אז אחרי שאנחנו מנגנים את זה, אנחנו בעצם מגיעים לפזמון. האקורדים של הפזמון נורא נורא פשוטים. מתחיל ב-B, אפשר כמובן לנגן אותו גם פה, זה לא מפריע, כן? שהולך ל-E. חוזרים ל-B. שהולך ל-A. חוזרים ל-B. שהולך שוב ל-E. ואז יש לי לדו דיאז מינור שהולך, שימו לב, לרה דיאז מז'ור שמוביל אותנו לפזמון. נראות לי אחרת מכאן. ואז הגענו לסולו, אז עכשיו אני אראה לכם איך לנגן את הסולו. אוקיי, אז בואו נדבר על הסולו של השיר. אני אנגן פעם אחת לאט, פעם שנייה מהר, אני בטוח שתצליחו. אז אנחנו מתחילים ככה. זה סוג של אקורד לה במול מז'ור עם הסס. אני חוזר עוד פעם על כל הקטע הזה. אנחנו ממשיכים לפירוק היפה הזה. עוד פעם. ופה שימו לב. עוד פעם. ממשיכים, פה דיאז שריג 14 מיטה ראשון. אז אני בעצם מחליק מהצליל סול דיאז לצליל לה דיאז ומנגן שלוש פעמים, ואז מנגן פעמיים את הצליל דו דיאז, פעמיים את הצליל פה דיאז, ואז מנגן לה דיאז, דו דיאז, פה דיאז, שזה בעצם יצא לי פה פירוק של אקורד פה דיאז מז'ור. אז מהפה דיאז הזה שנמצא במיטה הראשון בסריג 14, ואז אחרי שאני מנגן את הפה דיאז הזה בסוף הפירוק של הפה דיאז מז'ור, יש לי מתיחה מהצליל סול דיאז לצליל לה דיאז, מתיחה של טון שאני מוריד אותה. כן, שימו לב, המתיחה אמורה להיות של טון וחצי מרה דיאז לפה דיאז. אז זה בעצם הסולו. אני אנגן עוד פעם את הפרזה האחרונה. עכשיו אני אנגן את הסולו פעם אחת מהר.
זהו, זה כל הסולו. עכשיו בואו נדבר על הסיום של השיר. בעצם יש לי את הפזמון הרגיל, ואחריו בסוף שלו נראות לי אחרת מכאן. יש לנו בעצם נגינה נורא נורא יפה בסגנון של רוק מתקדם. גילדור מנגן שם מאוד מאוד יפה בגיטרה, את הפירוק הבא, שימו לב. שבעצם נועד להוביל אותנו אל הפזמון הבא, שהוא בעצם יהיה בטרנספוזיציה, חצי טון מעל. מתחיל באקורד C, זאת אומרת עלינו מ-B ל-C, חצי טון למעלה. אז זה בעצם נשמע ככה. נראות לי אחרת מכאן. זה בעצם סוג של E7 שהולך ל-G7, אחרי שניגענו שני רבעים על ה-Red-Yes, והפירוק נשמע ככה. נגן לכם את הכל, כולל הפזמון אחר כך, חצי טון מעל עם הצליל C, דו מז'ור. אז זה הולך ככה. וחוזר לעצמו עוד פעם. כשבסיום סיום של השיר, כשאנחנו מנגנים נראות לי אחרת מכאן, על האי הזה בעצם מנגנים לנו, וכשממש ממש רוצים לסיים את השיר, אז רוצים לעשות סאונד קצת מסתורי, אז מנגנים סי במול שהולך לדו, שהולך לסול דיאז, שבעצם מוביל אותנו לסיום של השיר עם אקורד סול דיאז, אז זה יישמע ככה. וזה כל השיר. אם יש לכם שאלות, אתם מוזמנים לכתוב לי כאן למטה בתגובות. בבקשה, תמשיכו לעקוב אחרי הערוץ. אני כל הזמן מעדכן אותו ומעלה עוד שירים קלאסיים ששווה לנגן. תודה רבה שהקשבתם, וזהו. נתראה בסרטון הבא. אל תפסיקו לנגן. יאללה, ביי.